עכשיו ברז'יק עם הכדור, יחפש את ההגבה לתוך הרחבה, ברז'יק מגביע בידיים של מאיר כהן שיורד עכשיו לקרקע, לוקח את הזמן שלו, צעדון מתקרב אליו, מדבר איתו. הגבה מיותרת של ברז'יק, יכול היה לתת את הכדור הזה בחצי גובה, כאשר מאחור הגיעו גם אושרי טוויל. ועכשיו מה יש שם? שריקה של השופט? שתי מכות! שתי מכות, כאשר מאיר כהן אומר השופט, מעביר את הזמן, יותר מדי זמן, הולך עם הכדור ברחבה. אתם יודעים מה, יכול להיות אולי שהשופט צודק, כיוון שאם הפגיעה של כהן הייתה סמוך לחמש, איך הוא הגיע כל כך הרבה ברגל? עד ה-16. עכשיו טבריה עם מצב שתי מכות, לירון אלימלך ליד הכדור, גם ויצמן. הנה אלימלך עכשיו, מסירה, נגיחה שם של טוויל, עדיין טוויל, פנימה! פנימה, דקה 90 כבר משמע! אושרי טוויל עם הסאצה שלו והולך לחגוג עם הקהל, שער של טבריה משום מקום, כאשר אסי גלבוע קרובה לשני שלה. טבריה במצב נייח של שתי מכות בתוך הרחבה לאחר טעות קשה של מאיר כהן, אולי טעות של השופט, תחליטו אתם. הנה עכשיו ויצמן משאיר את הכדור הזה לאלימלך, מקביע, טוויל נוגח, הכדור נעדף, טוויל מגיע ראשון בסיבוב, בום! לרשת העליונה ופנימה, וטבריה יכולה לברך על הנקודה הזאת.